אין בי שום חרטה. האיש ההוא היה בן מוות. עקבתי אחריו במשך המשפט. כששמעתי את העדויות אמרתי לעצמי, האיש ההוא מכר את נפשו לשטן. אבל כשנגמר המשפט הסתבר לי משהו אחר לחלוטין. הוא לא מכר את נפשו לשטן. הוא התמסר לשטן בחינם, בנפש חפצה. הוא רצה להיות שר החיים והמוות של כל יהודי הונגריה. הוא עשה סלקציה. מי יחיה, מי ימות. מאות העריצו אותו כי הוא הציל אותם עוד בני משפחותיהם. אבל המיליונים ראו בו שטן. הוא היה מלאך המוות שלהם. איזה כוח עליון? אף אחד לא איים עליו. אם הוא לא יגיע, פירוש הדבר שהוא יתחרט מרצונו. אתה חושב? אולי הוא הבין סוף סוף איזה נזק תגרום לנו העדות שלו. איזה נזק עוד אפשר לגרום לנו? אתה יודע מה הוא כותב עליך בספר שלו? כל מילה. נדמה לי שלטובתך כדאי שהספר הזה יצא לאור רק אחרי המשפט. אני רואה שהעד הנכפת בכל זאת הצליח להגיע. הכביש לירושלים נחסם, אדוני. אני מקווה שאין לזה שום קשר למשפט הזה, כבוד השופט. הרמיזה הזאת הייתה מיותרת, אדוני. ואני מבקש מן הסנגור הנכבד לשמור על כבודם של הנוכחים בבית המשפט. אני רוצה לברך את היועץ המשפטי לממשלה על הצטרפותו למשפט החשוב הזה, ואני רוצה לאחל לו הצלחה במאמציו להגיע לחקר האמת. בפרשה הסבוכה והטרגית הזאת, אדוני יכול להזמין את העד ולחקור אותו. בבקשה. תודה רבה. אבקש את מר יואל ברנד לעלות לדוכן העדים. אני נשבע לומר את האמת, רק האמת וכל האמת. אני נשבע לומר אמת, רק האמת וכל האמת. אני מודה למר ברנד על שהסכים להעיד מטעם התביעה במשפט זה. ובכדי להסיר כל חשש שהתביעה מודאגת מעדותו, אני מוכן להעביר אותו כבר עכשיו לחקירה הנגדית של הסניגור. אני אשמח לחקור את העד, אדוני. כשהתבררה לי חומרת המהפך במשפט, החלטתי לייצג את המדינה בעצמי. לא מפני שראש הממשלה קפא עליי. המשפט גלש לתחומים שאיש לא צפה. עדותו של יואל ברנד הייתה עלולה לערב במשפט את ראש הממשלה, את ראשי הסוכנות ואפילו את ראש ממשלת בריטניה ואת נשיא ארצות הברית. החשדות שהתיחה בנו ההגנה, כאילו אנחנו מנסים למנוע מיואל ברנד להעיד, היו מופרכים מעיקרם. איש לא איים עליו. ייתכן שהוצע לו משרה ברוטרדם, כפי שהוא סיפר, אבל זה היה מחווה הומניטרי. לא היה לכך כל קשר עם העדות שלו. אז עקיף ליווה אותי לחדר של אייכמן. כשנכנסתי, ראיתי אותו עומד מולי, ככה ברגליים מפוסקות, ונובח עליי.
אתה יודע מי אני? אני ביצעתי את כל הפעולות נגד היהודים בגרמניה, באוסטריה, בפולניה, בסלובקיה. עליי הוטל לבצע את הפעולות גם נגד יהודי הונגריה. בדקתי את הקשרים שלכם עם הג'וינט ועם הסוכנות היהודית, ואני רוצה להציע לכם עסקה. איזו עסקה שאלתי? סחורה תמורת דם. דם תמורת סחורה. כך הוא אמר לי. אני מוכן למכור לך מיליון יהודים, נשים שמסוגלות ללדת, גברים שמסוגלים להוליד, זקנים, ילדים. אתה תחליט. אתה תבחר. הייתי עמום. דבר! הוא צרח. אמרתי לו שאין לנו סחורות, אין לנו רכוש, אלו אתם החרמתם הכל. אני צריך 10,000 מסעיות, 1,000 טון קפה ו-200 טון סבון. צא אל הידידים שלך באיסטנבול. תמורת מיליון יהודים הם ישיגו הכל. כבוד השופט, לשאלות שמציג הסניגור הנכבד אין כל קשר למשפט הזה. הן אינן קשורות כלל במעשי הנאשם גרינוולד ולא במעשים של העד הדוקטור קסטנר. כבוד השופט, הקשר ברור. הדוקטור קסטנר ידע שהעסקה שהציע לו אייכמן הייתה שקר. הוא ידע שהיא נועדה להטעות את היהודים ולנטוע בהם תקווה כדי שלא יתקוממו. ואף על פי כן, הוא המשיך במסע ומתן. אייכמן לא הציע לקסטנר שום עסקה. הוא הציע את העסקה הזאת לי. אני ניהלתי את המסע ומתן, לא קסטנר. קסטנר היה בכלל בכלא כל אותו הזמן. הגרמנים שחררו אותו רק אחרי שאני יצאתי לאיסטנבול. רבנט, אתה מתבקש לענות רק אם תישאל. מר ברנט, האם נכון יהיה לומר שלולא הקונספציה של שיתוף הפעולה של הדוקטור קסטנר עם הנאצים, לא היית יוצא לשליחות מטעמו של אייכמן? לא. אז למה האמנת לו לאייכמן? הרי ידעת היטב מי הוא. משום שבפגישה השנייה נכח גם שגריר גרמניה בהונגריה. ואחר כך הצטרף אלינו גם גנרל וינקלמן, שהיה אז מפקד האס-אס בהונגריה. ולשני הנאצים המתואבים האלה יכולת להאמין? זו הייתה הוכחה שהעסקה היא לא רק רעיון של אייכמן, אלא אפילו שהגרמנים הבכירים ביותר ידעו עליה. אפילו הימלר בכבודו ובעצמו ידע על העסקה. גם האנשים באיסטנבול התרשמו בדיוק כמונו. קיבלנו מהם מברק. בוא, חיים מחכה לך. בהתחלה חשבנו שמדובר בחיים ויצמן בעצמו. לא תיארנו לעצמנו שמדובר בנציג של הסוכנות, ששמו היה חיים ברלס. יומיים אחרי שיואל עזב, נעצרנו על ידי ההונגרים, הדוקטור קסטנר ואני. שבועיים נחקרנו במרתפים שלהם. הם עינו אותי במכות, בחשמל, בסיגריות בוערות. הם רצו לדעת למה יואל נסע לטורקיה ואיזו עסקה סגרנו עם האס-אס. עד היום יש לי צלקות על הרגליים. במשך כל זמן העינויים האלה אני חשבתי לעצמי, למה הגרמנים לא גילו שום דבר להונגרים? הרי עד אז הם הרגו יהודים ביחד, בשיתוף פעולה. והתשובה היחידה הייתה שאולי הפעם הגרמנים באמת מתכוונים לבצע את העסקה הזאת. הקולונל קורט בכר מן האס-אס אמר לי במפורש שהימלר עצמו עומד מאחורי העסקה הזאת. אני לא חושב שהימלר נעשה אוהב יהודים, אבל המלחמה התקרבה לקיצה. הגרמנים ידעו שהם מובסים, ולא היה להם שום ערוץ לדבר עם בנות הברית על שביתת נשק. ברנד אומר שהוא נשלח להשיג 10,000 מסעיות. אתה אומר שאייכמן שלח אותו לנהל מסע ומתן עם בנות הברית על שביתת נשק? אני חוזר על מה שאמר לי הקולונל בכר. הימלר תכנן לנהל מסע ומתן עם בנות הברית על הצלת יהודים תמורת 10,000 מסעיות. אבל המטרה העיקרית שלו הייתה לנצל את המסע ומתן הזה למגעים על שביתת נשק. אתה טוען ברצינות, דוקטור קסטנר, שלהימלר לא הייתה שום דרך לפתוח במסע ומתן עם בנות הברית, אלא באמצעותו של יואל ברנד? כן, אדוני. הנה לי בטוח שהבנתי אותך, דוקטור קסטנר. הימלר היה זקוק למר ברנד כדי לפתוח במסע ומתן עם מדינות המערב על שביתת נשק? כן, אדוני. שגריר גרמניה בשוויץ, למשל, לא היה יכול היה לפנות אל שגריר ארצות הברית בשוויץ? אני מזכיר לבית המשפט שבוועידת טהרן התקבלה החלטה מפורשת של בנות הברית לא לנהל שום מסע ומתן עם גרמניה. אלף לילה ולילה.
תדאגי, אני לא כותב על רז'ה אף מילה אחת רעה. יואל ידע שתמיר לא ייתן לו להגיד מה שהוא רוצה. אבל... הוא גם ידע שהוא כבר לא כל כך בריא. והוא פחד שהסיפור שלו לא יתגלה. לכן הוא הסכים לענות לתמיר. למרות שאנשי מפאי לחצו עליו. עד אז הוא היה מובטל. כשהוא חזר למשפט, הם הציעו לו עבודה בשקם, בתור זבן. אחר כך איימו עליו בפיטורים. ומצד שני, טדי קולק המשיך לפתות אותו במשרה של מנהל צים ברוטרדם. בתנאי שיצא לשם מיד. בזאת מסתיימים שידורים לערב. נשוב ונשדר מחר ב-5:40. לילה טוב. ברגע שנכנסתי לטדי קולק, ראש הממשלה קם ויצא. הוא לא היה מסוגל אפילו להביט בי. ואז אני הבנתי. אם יואל ישכנע את בית המשפט שלהצעה של אייכמן היה סיכוי, יתברר שהאסטרטגיה שלי של מסע ומתן עם הנאצים הייתה נכונה. אבל אז יבוא תמיר ויאשים את שרת שהוא לא עשה שום דבר למען העסקה הזאת. ולכן הוא נושא באחריות לכישלון שלה. אולי אנחנו באותה סירה, אבל הסירה מלאה מדי. שרת ינצל רק אם הוא יזרוק אותי למים. אני אנצל רק אם אני אזרוק אותו. אתה מעשן יותר מדי, רז'ה. זה כל מה שיש לך להגיד לי. מה אני יכולה להגיד? אני יכולה לזרוק את שרת למים? אתה רוצה שאני אבטיח לך שאם הוא יזרוק אותך למים אני אקפוץ אחריך? אני מבטיחה לך את זה כל יום. את לעולם לא תקפצי אחריי למקום שבו הגרביים שלך עלולות להירטב. למה אתה אומר את זה? יכולתי להישאר בשוויץ אחרי המלחמה. אבל באתי איתך. אני למדתי את הלקח אחרי זה. אני למדתי את הלקח. אתה שם לב, רז'ה? זאת הפעם הראשונה שאתה מדבר איתי על המשפט. אתה לא יכול ללכת אליה, אז אין לך ברירה. סוף סוף אתה מועיל לדבר איתי.
כשסוף סוף השתחררתי מידי הטורקים, התברר שאף אחד מהסוכנות לא הגיע לפגוש אותי באיסטנבול. ניסיתי להיפגש עם שגריר ארצות הברית באנקרה, יהודי, שטיינהרט, אבל הפקידים של הסוכנות לא הצליחו לקבוע פגישה. ואף אחד מראשי הסוכנות לא טרח לבוא לאיסטנבול. מר שרץ' היה אז מנהל המחלקה המדינית של הסוכנות, לא הצליח לקבל ויזה לטורקיה. הטורקים היו ניטרלים, והם לא רצו שהגרמנים יחשבו שהם עוזרים ליהודים. לא הייתה ברירה. ניסחנו, חיים ברלס ואני, מברק לאייכמן, והודענו לו שהסוכנות מוכנה לנהל מסע ומתן על העסקה. אבל רק ברלס חתם על המברק, ואני ידעתי שלחתימה שלו אין שום ערך. ובמשך השבועיים האלה הגרמנים שלחו יום-יום 12,000 יהודים לאושוויץ. כן. אני התחננתי בפני ברלס שיניח לי לחזור לבודפשט. אני רציתי להראות לאייכמן איזשהו הסכם, אפילו הסכם פיקטיבי. אבל הוא טען שאני חייב לדווח לשרת. בסופו של דבר, נסעתי לחלב שבסוריה כדי להיפגש איתו. כבוד השופט, עם כל הכבוד להחלטתו הקודמת, אני תמה על כך שבית המשפט מניח לסניגור לדון בפרשה. הרי עכשיו ברור שאין לה כל קשר אל כתב האישום ואל הנאשם. רבותיי, ואני חייב להפנות את תשומת ליבו של כבוד השופט שהסניגור הנכבד כלל איננו מנסה להגן על הנאשם. כל עניינו הוא להפוך את המשפט הזה לבמה פוליטית כדי לנגח את ראש הממשלה. נראה לי, כבוד השופט, שגם היועץ המשפטי הנכבד לא מתאמץ כל כך לייצג את הדוקטור קסטנר. בכל עניינו שלו הוא להגן על ראש הממשלה. אדרבה, אני אשמח מאוד אם אתה תבהיר לבית המשפט את הקשר בין פגישת מר ברן ומר שרת לבין כתב האישום. בהחלט. מר שרת ובן גוריון רצו לשתף פעולה עם הבריטים יותר מאשר להציל יהודים. וכמותם בדיוק נהג הדוקטור קסטנר. כן, זה נכון. קסטנר היה היודנראט של הגרמנים, ושרת ובן גוריון היו היודנראט של הבריטים. שקט בעולם. אני מבקש להפסיק את הוויכוח הזה ומיד. הסנגור מתבקש לחזור ולהתמקד בחקירת שליחותו של העד. בית המשפט יפסוק בהמשך אם יש קשר בין העדות לבין כתב האשמה. בבקשה. מר ברנד, כשהגעת לחלב, מה קרה? ברגע שירדתי מהרכבת בחלב, נעצרתי על ידי הבריטים. היה לי דרכון גרמני, והם יכלו לעשות בי מה שהם רוצים. ומה קרה לשליח הסוכנות שליווה אותך? גם הוא נעצר? לא, הוא יצא לחפש סבל כדי לקחת את המזוודות שלנו. ובדיוק באותו הרגע אתה נעצרת. איזה צירוף מקרים מוזר. כן. ולא חשדת אף פעם ששליח הסוכנות הוא שמסר אותך לבריטים? אני לא יודע. חשדת או לא חשדת? כבוד השופט! חשדת או לא חשדת? מר תמיר, אני הזהרתי אותך שלא תשאל אותי את השאלה הזאת. אני הזהרתי אותך. שליח הסוכנות לא עומד כאן למשפט, כבוד השופט. וחברי המלומד איננו רשאי להאשים אותו, כאילו הוא זה שהסגיר את מר ברנט לבריטים. שליח הסוכנות הזה עשה יד אחת עם מר שרת ועם הבריטים, כדי להכשיל את השליחות של מר ברנט. זה לא נכון, זה שקר מתואר, אדוני. הם הסגירו את מר ברנט לבריטים בדיוק מאותם נימוקים שהם הסגירו את אנשי האצל בימי הסזון, גם אותי. זוהי עלילת דם, כבוד השופט. הרי מר שרת יצא כדי לשחרר את מר ברנט. ברגע שהוא הגיע לחלם... אבקש את העד להמשיך בעדותו. ישבתי בכלא הבריטי קרוב לארבעה וחצי חודשים. נחקרתי כמעט מדי יום ביומו. הבריטים בכלל לא היו מעוניינים לדעת מה המצב של היהודים, זה בכלל לא עניין אותם. מה שעניין אותם זה המצב הצבאי של הגרמנים. יום אחד הגיע לחקירה שר המושבות הבריטי, הלורד מוין. סיפרתי לו בפעם המאה על העסקה שאייכמן הציע לי. הוא הקשיב בשקט, ובסוף הוא אמר, ואם הוא ימכור לי מיליון יהודים, מה אני אעשה איתם? איפה אני אשים אותם?
אז הצליח אייכמן לשלוח יותר מ-600,000 יהודים הונגרים לאושוויץ. דוקטור קסטנר, איך אתה מסביר את אוזלת היד של שרת? דוקטור קסטנר? איך קרה שהוא לא הצליח להשיג ויזה להסתנבור? הוא אמר שרת לא מוכן. איך קרה שהוא לא הצליח להציל את ברס לידי הבריטים? באותו הלילה רג'ה הלך שוב להיפגש עם ראש הממשלה, שרת. הוא התחנן לפניו שיבוא להעיד בבית המשפט. הוא רצה ששרת יספר את כל האמת, שההצעה של אייכמן הייתה הצעה אמיתית. מצד שני שגם הסוכנות עשתה את הכל כדי שהעסקה תצא לפועל. הרי שרת נסע ללונדון אחרי השיחה שלו עם ברנד. הוא ניסה שם להיפגש עם צ'רצ'יל ועם שר ההגנה ועם שר החוץ. הוא הציע להם להפציץ את אושוויץ ואת תחנות הרכבת. אבל הבריטים והאמריקאים לא רצו לשמוע אותו. קודם כל צריך לנצח את הגרמנים, הם אמרו. שרת לא רצה להגיד את זה. הוא אמר לרג'ה שארצות הברית ובריטניה הן בנות הברית שלנו. ואם נאשים את האמריקאים בהפקרת יהודים, לא נקבל סיוע כלכלי. הצדק ההיסטורי יכול לחכות. זה מה שהוא אמר. לא אכפת לי בכלל מה ששרת יגיד. הוא ובן גוריון היו צריכים לעמוד במשפט, לא אתה. אני לא גרמתי לך שום נזק. לא אמרתי מילה